אז בדיוק התחלנו מלחמה עם איראן, ולדעתי אין זמן יותר טוב מההווה לדרג שמות של מבצעים ומלחמות בישראל. בואו נתחיל. לא יכולתי להמציא את אחר הזה. אני רוצה להתמקד במבצעים יותר רלוונטיים, אבל המבצע הראשון שצבא ההגנה לישראל אי פעם עשה קראו מבצע נזלת. I shit you not. כל המבצעים שאני הולך לדרג היום יהיו תחת מלחמת חרבות ברזל. כולנו מכירים את הקלאסיקות כמו ימי תשובה ועם כלביא, אבל אני רוצה לחשוף אתכם לסום underground shit. בואו נדרג דבר ראשון את תוכנית אטלנטיס, שזה שם טפח ושרמוטה, והוא חד משמעית מקבל בסוליד 9.8 מתוך 10. נמשיך למבצע עמידת ראש, שהיה מבצע שבו תקפנו בתימן. מה זה השם הזה? לא יודע, 6.5. זה ממש מצחיק. אם אנחנו על המצחיק פקטור זה 9-10, אבל זה פשוט שם כל כך לא טף. תשמעו, חצי מהמבצעים פה זה אנחנו תוקפים בתימן. מי ידע שתקפנו בתימן כל כך הרבה פעמים כאילו, ונתנו לזה שם גם. הנה עוד קלאסיקה תימנית מסתבר. מבצע צמא ארוכה. 3. עכשיו אני אתן לכם 4 שמות של מבצעים, אחד מהם יהיה אמיתי. מבצע נרניה, מבצע צלצולי פעמונים, מבצע חבילה עוברת, ומבצע מרכבות גדעון. אתם יודעים מה החלק המצחיק? כל אלה היו אמיתיים. מה דפק זה מבצע חבילה עוברת. מבצע נרניה זה כן שם טף, אז אנחנו ניתן לו 9. מרכבות גדעון זה פשוט קצת קורני, אז ניתן לזה כזה 6. חבילה עוברת זה מטורף. חבילה עוברת בגופי פקטור 10. מה זה פעילות ביום הולדת תקפנו, אבל כשם זה כזה 7. ואחרון חביב את המבצע הנוכחי, שם המבצע יהיה שאגת הארי. שיט, היינו כעם כלביא, ועכשיו אנחנו שואגים כפאקינג אריה. Let's go, זה סיפור בהמשכים, הייפ, 8 מתוך 10. ביי חבר'ה, בהצלחה במלחמה.